ערב טוב לכולם. ערב טוב. הנושא שלנו הערב, כפי שפורסם, הוא מי כתב את התורה. את זה. לפני שאנחנו מתחילים, נאמר ראשית שהדברים שאנחנו אומרים ולומדים הערב יעמדו לעילוי נשמת האדמו"ר רבי קלונימוס קלמן בן רבי אלימלך מפייסצנה, זכר צדיק וקדוש לברכה, השם ייקום דמו, שנרצח בחגיגות הקציר במיידנק ב-1943. הנושא מי כתב את התורה דורש הבהרה עוד לפני שעוסקים בו. למה זה כל כך חשוב? סליחה, כתובות תורה או תנ"ך? תורה, אנחנו לאט לאט. קודם כל תורה, אתה צודק, זה באמת יש פה גם נביאים וכתובים, אבל אנחנו עסוקים קודם כל בשכבה הראשונה, בתו. בסדר? מי כתב את התורה שבכתב? ולמה זה חשוב? רנה דקארט כותב בספר הגיונות, כשהייתי ילד, האמנתי בהרבה דברים שהיו בעיניי ודאיים ומוחלטים. אבל כשהתבגרתי, הבנתי שהרבה דברים שהאמנתי בהם בילדותי כוודאיים ומוחלטים, אינם כאלה. ולכן החלטתי שאם אי פעם אעסוק במדעים, אטור אחר אותו דבר שלא ניתן להטיל בו ספק, ומשם אתחיל. וכך נולד המשפט, אני חושב, משמע אני קיים. כי לדעתו של דקארט, זהו משפט שלא ניתן להטיל בו ספק. כי גם אם אנחנו מטילים ספק בקיומנו, אנחנו קיימים ודאי, כי אנחנו מטילים ספק. בסדר? השאלה היא, למה זה חשוב? למה צריך שדברים יהיו ודאיים? וכאן אני מבקש לרדת אל חיי היומיום שלנו. כולנו, ללא יוצא מן הכלל, חפצים להצליח בחיים. האם זה נכון? האם המטרה היא ההצלחה? והתשובה היא לא. זה נכון שכולנו רוצים להצליח, וזה גם נכון שאצל כולנו להצליח זו אותה הגדרה. להגיע ליעדים שהצבנו לעצמנו. לכל אחד היעדים שלו. אבל כולנו, כאשר אנו מגיעים אל היעדים שהצבנו לעצמנו, אנחנו מסמנים לעצמנו הצלחה. אבל צריך לדעת, כך מלמדים המקובלים, שההצלחה היא לא המטרה, וגם לא הכישלון. המטרה היא העונג. וכיוון שהעונג מושג כאשר אנחנו ממלאים חסרונות, וכיוון שכשאנחנו מציבים יעדים לעצמנו, הדבר מעיד עלינו שאנחנו מאמינים שההגעה ליעדים תמלא בנו חיסרון שכעת קיים בנו, לכן אנחנו רוצים להצליח. כי אנחנו מאמינים שכשנגיע ליעדים שהצבנו לעצמנו, אנחנו נתמלא באושר. ולהיות מאושרים כולם רוצים. כיוון שכולנו רוצים להיות מאושרים, וכיוון שכדי להיות מאושרים אנחנו צריכים למלא את חסרונותינו, וכיוון שככל שנגיע מהר יותר אל מילוי החיסרון, ככה ההצלחה תהיה גדולה בשל התענוג שיגיע מהר יותר, לכן אחד האויבים הגדולים ביותר של בעלי התכלית, כלומר של אלו המסמנים מטרות וחפצים להגיע עליהם, היא הטעות.
כשאתה לא ממהר לאף מקום, אתה לא פוחד לטעות. גבר נוסע עם אשתו במכונית בעיר שהם לא מכירים. הוא לא יודע איך להגיע. איך ידע? אז היא אומרת לו, אולי נעצור, נשאל מישהו? הוא לא עוצר, את אומרת? טוב. אני לא יודעת מי את מכירה, אבל סביר להניח שאת מתוך החיים מדברת. הוא אומר לו, עוד שנייה נגיע, יש שלטים. טוב, תעצור, תשאל מישהו. נו, בשביל מה אנחנו סתם מסתובבים? אז אם הם ממהרים לחתונה, כי הם לא מאמינים שלא יתחילו בלעדיהם, אז היא תיחס. אבל אם הם לא ממהרים לאף מקום, אז הוא אומר לה, מה אכפת לך? מטיילים, נהנים, תראי איזה נוף, לאן יש למהר? כלומר, הטעות היא איום על מבקש המטרה. מי שאין המטרה ניצבת מול עיניו, הוא לא פוחד לטעות. טעינו, נחזור. לכן כותב רמח"ל בפתיחה למסילת ישרים, מסילת ישרים זו מסילה שבה צועדים הישרים. כלומר, אלו שמבקשים להגיע מהמדרגה התחתונה ביותר של שלמות האדם אל הפסגה. כלומר, יש להם יעד בחיים. אומר הרמח"ל, יסוד החסידות ושורש העבודה התמימה הוא שיתברר ויתאמת לו לאדם מהי חובתו בעולמו. ולאן הוא צריך שישים מבטו ומגמתו בכל אשר הוא עמל כל ימי חייו. מי שרוצה להיות עשיר, לא מבצע שום פעולה שלא מקדמת אותו אל המטרה. ואם הוא קיבל החלטה שהרחיקה אותו מהמטרה, זו טעות שעולה לו ביוקר. לכן, הטעות היא איום. היא איום על מבקשי המטרה. ולכן אנחנו כל כך חוששים לטעות. למה אנחנו טועים? אתם אף פעם לא טעיתם, אז מהיכן תדעו. אבל בטח קראתם על כך בספרות. מה גורם לנו לטעות? מה זה נקרא לטעות? לקבל החלטה, לבצע פעולה או לא לבצע, שמרחיקה אותנו מהיעד ולא מקרבת אותנו אליו. זו טעות. מה גורם לנו לטעות? פעמים פזיזות, פעמים מחסור בנתונים, פעמים הענקת משקל מוטעה לנתונים. מלחמת יום כיפור הייתה הפתעה רק מפני שלא נתנו משקל נכון לנתונים, כי היו הנתונים. או לא האמינו, או כבוד, או ההיסטוריה תשפוט. אבל בסופו של דבר טעות היא החלטה שמתבססת על היעדר נתונים, על נתונים מוטעים או חלקיים, או על פרשנות לא נכונה שלהם, שגורמת לנו לקבל החלטה שמרחיקה אותנו מהמטרה ולא מקרבת אותנו. אבל כאשר אנחנו עוסקים באמת, כל טעות תגרום לנו להחטיא את המטרה. כי האמת היא אחת. ואם טעית, זו לא האמת. כותב מהר"ל מפראג, בנתיב האמת, בנתיבות עולם. כתוב בגמרא, בתלמוד הבבלי, שהמילה שקר מורכבת משלוש אותיות הקרובות זו לזו. לעומת המילה אמת, שמורכבת מהאותיות הרחוקות ביותר זו מזו. אבל, אומר מהר"ל מפראג, יש עוד נקודה שצריך לשים לב אליה. האותיות של אמת הם א', מ' ות'. האותיות של השקר הן קרובות אבל הפוכות. אז נכון, כתוב בתלמוד של השקר אין רגליים, וקושטקאי שיקרא לא קאי, כלומר השקר אין לו קיום. או השקר מצוי יותר והאמת פחות.
זו תעודת כבוד לטבע האדם. אבל מהר"ל מוסיף עוד נקודה חשובה שנוגעת לענייננו. שקר, מספיק שהתחלת לא נכון, זה כבר לא אמיתי. גם אם כל הסיפור שסיפרת לאחר מכן, נכון לפרטי פרטים, אם התחלת לא נכון, זה לא נכון. מהר"ל היה עיוור צבעים בכל מה שקשור לשקרים. לא היה אצלו שקר לבן. או אמיתי, או לא אמיתי. אמת, הוא אומר, זה לא אותו דבר. התחלת טוב, מאלף, עד המם. אם בשין עשית סיבוב, זו לא אמת. אמת היא מאלף ועד תף, כולל האות האמצעית. ולכן כשאנחנו עוסקים באמת, כל טעות היא חמורה מאוד. כשאנחנו למדנו בישיבה, אני לא יודע מה אתם יודעים, אני מניח שאתם יודעים, אבל לא יודע מה, על האווירה, ההוואי, אופי הלימוד שלומדים בישיבות. מעבר ללימוד של הטקסט עצמו, כלומר לקניית המידע שקונה מי שלומד גמרא, אחד הדברים המרכזיים שמלמדים בישיבה זה לחשוב ישר, זה לחשוב נכון, זה לבקש את האמת בכל מחיר, גם במחיר של הפסד כבוד. כי יש לך טענה, יש לך סברה חזקה, והיא לא נכונה. אז גם אם עמלת עליה, כבוש אותה, כי האמת חשובה ממנה. מעבר להיבט החינוכי שיש בשיטה הזאת, היא גם מלמדת את האדם לחשיבה ביקורתית, לא כמטרה, חשיבה ביקורתית כאמצעי להגיע לאמת. לכן כל עוד התעשייה הייתה מסורתית, לראש של תלמיד הישיבה לא היה מלא עצייה. אבל כשצריך לחשוב מחוץ לקופסה, הוא הטוב ביותר. כי כל מה שהוא יודע זה לחפש את האמת. ולכן אתם יכולים לראות, מתווכחים, לומדים, סוערים, את והב בסופה. אבל בסופו של דבר, מי שמביא את האמת, כולם עומדים בפניה. כי היא חשובה מכל. זה מצב אידיאלי, לא תמיד זה כך. אבל כך מחנכים להתנהג. אני ראיתי בעיניי שיעור בביקוש האמת. כשראש הישיבה עומד לתת שיעור, הוא מכין אותו. הוא יודע שהוא מתמודד עם בחורים שחלקם חכמים מאוד, והם לומדים את מה שהוא עומד ללמד, והוא עומד בפני 1,000 תלמידים, וכולם עשו אתמול בערב שיעורי בית, ועברו על החומר שממנו הרב בנה את המהלך הלוגי התלמודי, ומתחיל משא ומתן. והרב מציג את הדברים, פורס את משנתו, ותלמידים יכולים לשאול, מגיל 16 עד גיל 20 פלוס, כל התלמידים בישיבה. זה לא משנה שהוא בן 85. זה לא משנה שהוא מגדולי הדור. אם ילד בן 16 נותן סברה טובה יותר, לוקחים אותה. שאפשר למצוא את זה גם במקומות אחרים, אני לא כזה קמצן. אבל תחפשו טוב. במו עיניי ראיתי כיצד תלמיד בן 18 גורם לראש הישיבה להפסיק את השיעור. מפני שהוא הוכיח לו שכל היסוד המחשבתי שהוא מבקש להציג לא נכון. עזבו עכשיו את הכיפה ואת הגמרא. אני מדבר רק על ההיבט החינוכי. אני מסתכל מהצד, אני לא שייך לכל זה. מסתכל מהצד. שואל את עצמי, ילד בן 18, ראש הישיבה, ככה יכול לסובב אותו. בקלות. אפילו לא צריך להיות ראש ישיבה בשביל זה. הוא סוגר את הגמרא ואומר לו, אתה צודק, אני טעיתי.
רק לסבר את אוזננו, כשאתה עומד מול אדם כזה, אחרי אירוע כזה, והוא אומר לך משהו, ברור לך שהוא חשב פעמיים לפני שהוא אמר אותו. הוא יכול לטעות, אבל אתה לא דואג, כי כשהוא יטעה, הוא יטרח לומר לך. אתם יכולים לראות בפסקי ההלכה של הרב עובדיה יוסף, זכר צדיק לברכה, שלו מזמן היה יום פקודתו, עליו השלום. לא פעם ולא פעמיים, הוא כותב בספרו, לא אומר בשיעור, כותב, זה לתמיד. לא ראיתי את שיטה פלונית, ועל כן חזרתי בי. למד לשונך לומר, איני יודע. אז אם מחנכים לבקשת האמת, מהו הדבר הנורא ביותר שיכול לקרות למבקש האמת? טעות. טעות שהוא לא מגלה אותה. הספק הוא כלי העבודה של מבקש האמת. כי המצב הטבעי שלנו, תינוק נולד, הוא נולד יודע, היום כולם יודעים כשהם נולדים כבר, אבל בעבר, שאנשים היו פחות מפותחים, אז תינוק לא היה יודע. הוא היה נולד חסר ידיעה, ולאט לאט היה קונה דעת. כלומר, המצב ההתחלתי שלנו, שאנחנו ניגשים לכל תחום, שאדם מתחיל ללמוד גמרא, או קבלה. אני ראיתי אנשים משכילים מאוד בתחומם, שיצאו לפנסיה, באמת אנשים בקנה מידה. אפילו הייתי אומר במונחים מסוימים בקנה מידה עולמי בתחומם. וכשהם יצאו לפנסיה, הם החליטו שהם רוצים גם שיהיה להם חלק בתורת הסוד. אז הם באים ללמוד קבלה. עכשיו, הם יושבים ליד אברכים בני 25, 26, וכל מה שהם רכשו במהלך החיים לא עוזר להם כהוא זה כשהם יושבים ליד השולחן. וזה קשה מאוד. לשבת חסר ידיעה לחלוטין, ללא הבנת השפה אפילו, של מה שאתה לומד. זה רק מעיד על הרצון הגדול שלהם להבין, מן מעשה רבי עקיבא שכזה, שבגיל 40 מתחיל ללמוד א' ב'. הספק הוא נקודת ההתחלה של כל מבקש האמת. בגמרא מופיעים לפחות פעמיים, מופיעה לפחות פעמיים המילה פילוסוף. מקרה אחד מופיע מסכת שבת. שם כתוב, ההוא פילוסופה, דהווה בשבבותי דרבן גמליאל. היה פילוסוף מפורסם שגר בשכנותו של רבן גמליאל. מי היה רבן גמליאל? נשיא ישראל. זאת אומרת, היה מדובר בפילוסוף רציני, כלומר, הוא גר ברחביה, זאת אומרת, הוא גר ליד הנשיא, זה לא מישהו כזה שולי. כותב רש"י, פילוסופה, מין. מה זה מין? המינים, הנוצרים הם חלק מהמינים. מינים, היו הרבה כתות של מינים. כופר. לא יהודי. יהודי. מין חייב להיות יהודי, אחרת הוא לא מין. כופר. תסכימו איתי שלכנות פילוסוף בתואר כופר, שמרני מאוד, נכון? נכון? קצת קיצוני הייתי אומר, לא? מעניין שאותו רבנו שלמה יצחקי, בפירושו למסכת מכות כמדומני, או עבודה זרה, שם כתוב, שאלו פילוסופים את הזקנים שברומי. חכמי ישראל היו ברומי, היה להם דיון עם פילוסופים שהיו חיים שם. אומר רש"י, פילוסופים חכמי האומות. אז אני לא מבין. אז זה טוב להיות פילוסוף, או רע להיות פילוסוף? בדיוק כמו הספק. ספק זה טוב או ספק זה רע?
תלוי. בדיוק כמו הפילוסופים. במקום אחד כתוב שהפילוסוף הוא כופר, במקום אחד כתוב שהוא חכם האומות. וההסבר הוא מאוד פשוט. הפילוסופים שבקשו זקני ישראל ברומי, הם היו יהודים? לא. לא. הם לא היו יהודים. והפילוסוף שגר ליד רבן גמליאל היה יהודי. זאת אומרת, יש למוצא כנראה חלק בפרשנות השונה של רש"י. שהרי מה זה פילוסוף? פילוסוף זה רנה דקארט. פילוסוף זה מטיל הספק. פילוסוף זה מי שלא מקבל את המסורת כמובנת מאליה. זה מי שאומר, אז מה אם אמרו לי? אני צריך לברר אם זה נכון. וכשאדם ניגש לברר אם המסורת שהעבירו לו נכונה, הוא קודם כל מזיז הצידה את כל הנחות היסוד, כדי להגיע לשולחן עד כמה שאפשר אובייקטיבי. אז מה קורה כשחכם האומות אומר לכהן הדת שלו, אני מנקה את השולחן מכל המסורת שהעברת לי? הוא כופר בעבודה זרה. ומי שכופר בעבודה זרה הוא חכם האומות. אבל כשיהודי אומר לרב, אני מנקה את השולחן ולא מקבל את כל המסורת שהעברת לי ואני כופר בה, אז הוא כופר. וזה ההבדל בין הפילוסופים שברומי לפילוסוף של רבן גמליאל. אותו דבר עם הספק. הספק הוא כלי התחלתי, אי אפשר בלעדיו. אתה לא יכול להגיע לאמת בלי ספקות, כי אם אין לך ספקות, אז או שאתה כבר יודע את האמת, או שלעולם לא תגיע אליה. הספק זה טוב או רע? זה טוב. יש צד רע בספק? יש צד רע בספק? קשה לך, אתה אדם אופטימי, אבל תנסה. יכול לשתק. הספק יכול לשתק, נכון. צודק. במהלך השנים נתקלתי, לא במקרה אחד. לא רוצה סתם לומר מספרים, כי אני ממש לא יכול להוכיח מה נכון ומה לא. אבל נתקלתי יותר מפעם אחת, באנשים שהגיעו אליי. או אנשים שגדלו בבתים חרדיים, או אנשים שלא גדלו בבתים דתיים בכלל. ומסיבות שונות הם הגיעו אליי כדי ללבן איתי יחד שאלות שיש להם על יסודות האמונה היהודית. בעיקר על מציאות הבורא ועל אמיתות התורה. שבכתב ושבעל פה. קרה לי לא פעם שישבתי כביכול מן הצד והסתכלתי על שני האנשים שמתווכחים, הוא ואני. וזה מרתק, כי אתה רואה יושב מולך בן אדם, שואל שאלות, מקבל תשובות, ואין לו יכולת לפרוח אותם, לפחות לעת עתה, והוא נאחז בקרנות המזבח ואומר, אבל זה לא נכון. אני עדיין מסופק. לא שכנעת אותי. עכשיו, יש לי הוכחה שזה לא תמיד נכון. היה לנו סמינר בסוכות, חול המועד. היה שם יהודי יקר, היה אצלי לפני יומיים. הוא לא מגיע מרקע דתי בכלל. הוא סיפר לי שכל פעם שהוא פוגש את אמא שלו, היא אומרת לו, תדע לך בני, כל פעם שאני רואה אותך, אני שואלת את עצמי,
איפה טעיתי בחינוך שלך? ואני לא מוצאת. איך חזרת בתשובה? בטוח נכשלתי בחינוך, אני רק לא יודעת איפה. הוא הגיע לסמינר עם אשתו. אשתו היא לא בעניין, אבל היא ראש גדול, זאת אומרת, אין לה בעיה עם זה. והוא רצה להגיע לסמינר, אבל הוא פחד שהיא לא תרצה לבוא. אז הוא אומר, תראה, אני יכול ללכת לבד. היא אומרת לו, למה לבד? אני אבוא איתך. והיא באה איתו, הוא אומר לי, היא לא ישבה בכל ההרצאות. אבל היו שתי הרצאות שעסקו באמיתות התורה שהיא השתתפה בהן. ואחרי שהיא השתתפה בהן, היא לא השתתפה יותר בהרצאות. אז הוא אומר לה, כך הוא מספר לי, תגידי, את שמעת את ההרצאות האלה? היא אומרת, כן. אז מה את אומרת? זה נכון הדבר הזה? זה אמיתי? אז היא אומרת לו, בטח. ודאי שזה אמיתי. אז הוא אומר לה, נו, אז מה את עושה עם זה? אני עדיין מתלבטת. נתקלתי ביותר מפעם אחת באנשים שקידשו את הספק. וכשמקדשים את הספק כמטרה, הוא הכי רע בעולם. כי הוא זה שהיה אמור לעזור לך להגיע לאמת, ואחרי שקידשת אותו והפכת אותו למטרה, הוא זה שימנע ממך מלהגיע אליה. הספק הוא אמצעי חשוב. זה מה שעושים בבתי משפט שלנו, מוציאים ספק. כן. כדי לזכות אנשים. נכון, מטילים ספק. כלומר, כל עוד הספק הוא אמצעי, בעזרתו אנחנו מבקשים את האמת, הוא חיובי. אבל ברגע שהוא הופך למטרה כשלעצמו, יש אנשים, היו גם אסכולות פילוסופיות כאלה, שהתעקשו להטיל ספק בכל דבר. יש לזה ביטוי היום בפוסט-מודרניזם. להרוג כל דבר קדוש. אתה מאמין בזה? זה קדוש לך? נהרוג לך אותו. טוב למות בעד ארצנו? טרומפלדור? הוא בכלל לא ידע עברית. הוא פלט כללה ברוסית לפני שהוא מת. זה כבר כתבו בדבר בשנות ה-60. הפריע למישהו. שיש אנשים שמחונכים לאור המשפט הזה. הספק, כך כותב רבנו סעדיה גאון, בהקדמתו לאמונות ודעות, הוא כלי העבודה של מבקש האמת. אבל כל עוד הוא אמצעי. יש שני עמים שיש להם מאפיינים דומים, מקבילים. והם שני העמים הכי הפוכים. ישראל ועמלק. יש עם יותר ספקן מיהודים? כל דבר שאתה אומר לו, אומר לך ואולי לא. כשחז"ל רצו לתאר את עמלק, הם אמרו שעמלק גמטריה ספק. גמטריה של עמלק, ספק. תספור במדרגות. עמלק הוא המרכבה לכוח הטומאה והרע שיש בעולם. בעוד עם ישראל הוא מרכבה לקדושה. ראשית גויים עמלק, קודש ישראל להשם ראשית תבואתו. אז אני שואל, אם הספק הוא עמלק, אז למה אנחנו כל כך הרבה משתמשים בו? כי עם ישראל משתמש בספק כדי להגיע לאמת, ועמלק משתמש בספק כדי להרוג אותה. אשר קרחה בדרך, ויזנב בך כל הנחשלים אחריך. כשעם ישראל עמד לפני הר סיני, ומשה אמר שהקדוש ברוך הוא דיבר איתו והוא רוצה להתגלות אליהם,
מה הם אמרו? נעשה ונשמע? איפה זה כתוב? זה לא כתוב. לכל הפחות, במקום שבו אני מציין, זה לא כתוב. כתוב שהקדוש ברוך הוא לפני מעמד הר סיני קורא למשה רבנו, ואומר לו, כה תאמר לבית יעקב ותגיד לבני ישראל, אתם ראיתם את אשר עשיתי למצרים ואת היד החזקה וכו' וכו', ועתה, אם שמוע תשמעו בקולי ושמרתם את בריתי, והייתם לי סגולה מכל העמים, כי לי כל הארץ, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. אלה הדברים אשר תדבר אל בני ישראל. משה בא לבני ישראל והם אומרים לו, מה ככה השם אמר? כל אשר דיבר השם, זהו, אתם כבר לא עונים. נעשה. לא כתוב נשמע. נעשה ונשמע כתוב בסוף פרשת משפטים. מה זה כל אשר דיבר השם נעשה? לכאורה, זה שאנחנו נותנים צ'ק פתוח. מה שהשם יגיד, אנחנו עושים. נכון? רש"י לא כותב כך. רש"י כותב את ההפך הגמור. רש"י אומר, הם אמרו לו, ככה השם אמר לך. אינו דומה שומע מפי המלך לשומע מפי שליח. רצוננו לראות את מלכנו. אתם יודעים מה זה בעברית? זה יפה מאוד שאתה מספר שהקדוש ברוך הוא אמר לך. אנחנו רוצים לדבר איתו. אנחנו רוצים להיות בטוחים שהוא המדבר איתנו, ומאותו רגע שזה יהיה ברור לנו, אכן נעשה ונשמע. אבל עד שלא יהיה ברור לנו שהקדוש ברוך הוא מדבר איתנו, ולא אתה מספר שהוא מדבר איתך להגיד לנו, אנחנו לא מוכנים לקיים שום דבר. וזו תפיסה יהודית. הטלת ספק בדרך לאמת. עמלק הכיר את האמת, שהרי למה הוא הגיע למדבר? ויבוא עמלק. הפריע לו שיש אמת. הפריע לו שהעולם יודע שאלוהים מתגלה לבני ישראל. אז הוא הולך להראות שזה לא נכון. חז"ל נותנים משל, יש אמבטיה רותחת, מישהו קופץ לתוכה. הוא נכווה, אבל הוא מקרר אותה לאחרים. זאת אומרת, אני אשלם מחיר, אבל אני ארוג את האמת. כשמקדשים את הספק, הוא כלי להריגת האמת. וכשמשתמשים בו כאמצעי, הוא מוביל לאמת. לכן כל כך חשוב לבדוק מי כתב את התורה. אנחנו מתחילים בספק. זה נכון שיש מסורת, וזה נכון שרבנו סעדיה כותב בהקדמה לאמונות ודעות, שבין 4 משכי הדת יש את המסורה, וזה נכון גם שהרמב"ם כותב באיגרת גזירת הכוכבים, שבין 3 משכי הדת יש את הנבואה. נכון. אבל כשאנחנו מבקשים לפשוט הספק, אנחנו צריכים להתחיל מההתחלה, ולשאול מי כתב את התורה. מדוע כל כך חשוב לשאול? כי אם אנחנו מבקשים את האמת, ונכריע אחת ולתמיד מי כתב אותה, תהיה לנו תשובה ברורה. אנחנו חיים בעולם שבו כל אחד והאמת שלו הוא מטבע עובר לסוחר, נכון? היום אומרים, זה הנרטיב שלך. כן, כבר אין אמת. זה הנרטיב, האמת כבר מתה לגמרי. פעם פוצצו את האמת לחלקים וחילקו לכל אחד. היום כבר אין אמת בכלל. זה הנרטיב שלך. שואל מראיין באולפן טלוויזיה חבר כנסת ערבי, היה בית מקדש בירושלים או לא היה? 10 דקות הוא מתחמק. בסוף אין ברירה, הוא עם הגב לקיר, אז הוא אומר לו, זה הנרטיב שלך, אבל מה זה משנה? זאת אומרת, אנחנו לא עוסקים פה בדיון היסטורי עובדתי, זה הנרטיב שלך. בעולם כזה קשה לדבר על אמת. אבל אפילו בעולם כזה אפשר לומר שכאשר המציאות מתבררת לאמיתה, הנרטיבים מתים.
זה נכון שאנחנו מציירים את מלחמת יום כיפור כבסופו של דבר ניצחון של עם ישראל, של מדינת ישראל. עמדנו בפני חורבן הבית השלישי, כמעט לא היה כוח מגן בין סיני לתל אביב, וניצלנו. זה עלה מחיר נורא. נורא. אבל ניצחנו. במצרים יש מצעדים למלחמת אוקטובר, כי הם ניצחו. אז תגידו, מזרח תיכון, ככה נהוג פה, בסדר. אבל גם אנחנו כאלה. זו האמת שלך. אבל גם כשאתה אומר זו האמת שלך, כולנו מבינים שברגע שהאמת תתברר מבחוץ, תהיה הכרעה. קוראים לזה בית משפט. אין דבר כזה זו האמת שלך, אדוני השופט. יש עובדות. ומבררים אותם. סמך יזהר כתב פעם את המשפטים הבאים. הוא כתב את זה בשנות ה-70. יכול להיות שהיום הוא היה מתנסח אחרת. העיקרים שאני מאמין בהם טובים כי אני בחרתי בהם. אם מישהו אחר לא בחר בהם, הם אינם טובים עבורו. ואין טוב אחד ויחיד. אלא אם כן הוא משמיים. בדקתי בספר הטלפונים של בני ברק. סמך יזהר מעולם לא גר שם. הוא גם לא היה חבר באף בית כנסת באזור. הוא לא היה אדם דתי. אבל הוא היה אדם ישר. אולי לדעת חלק מהאנשים יותר מדי ישר. אבל אני חושב שלא צריך להיות סמך יזהר, לא חתן פרס ישראל ולא סופר, כדי לומר את מה שהוא אמר. כל עוד האמת צומחת מתוכנו, היא סובייקטיבית. ולכן בעולם כזה יש נרטיבים. יש האמת שלך, כי אתה בחרת בה. זה כשהאמת צומחת מבפנים, מתוכנו. אבל כשהיא באה מבחוץ, החגיגה הזאת נגמרה. ואין טוב אחד ויחיד, אלא אם כן הוא משמיים. זה נכון מה? לא יודעים. לכן אנחנו שואלים מי כתב את התורה. רק אנחנו היום עוסקים בשאלה למה חשוב לבדוק מי כתב את התורה. למה זה חשוב? אז אם הייתי אומר לך, כי יש לי כיפה על הראש, שחשוב לדעת מי כתב את התורה כדי שנדע איך לקיים מצוות ושנדע איך להניח תפילין, אז היית אומר, טוב, זה תחום מאוד צר של אנשים שמתעניינים בדברים מן הסוג הזה. אבל אני לא חושב כך. סמך יזהר, כמדומני, לא רוצה סתם להגיד, אבל דתי ודאי הוא לא היה. אבל הוא היה ישר לומר שכל הסיפור הזה של ערכים שלי וערכים שלך ואמת שלי ואמת שלך זה כל עוד השחקנים הם בני אדם. אבל ברגע שהטוב, שהאמת באה מן השמיים, אז זה כבר לא באמת משנה מה אתה חושב. אתה יכול להמשיך לחשוב ככה, אבל כתר האמת לא ינוח על ראשה של הדעה שלך. כי היא לא אמיתית. כי יש אמת שמגיעה מבחוץ, ואתה לא תואם אותה. אנחנו היהודים טוענים שהתורה מן השמיים. ולכן יש אנשים שכל כך משתדלים להטיל בה ספק. בדרך כלל, החכמים שביניהם. יש אנשים, אתה אומר לו זאת האמת והוא חי הפוך, זה לא עושה לו כלום. זאת אומרת, בסדר. יום אחד, בעזרת השם. אבל אנשים שיש להם חוכמה, והם אנשים מוסריים, הם לא יכולים לחיות בהתכחשות לאמת. ואם יתברר להם שהיא מן השמיים, הם בכף הקלע. למה לאנשים יש בעיה עם הספר הזה? אמר לי פעם מישהו, הייתי בארצות הברית בסמינר של ערכים, סוף הסמינר, יום ראשון אחר הצהריים, אנחנו אורזים, יורדים ללובי, ניגש אל האיש הדור פנים, יהודי אמריקאי, ואומר לי,
אני מתבונן בכם לאורך כל הסמינר. פה בארץ, ברוך השם, בסמינר, אתם נתקלים בסוללה של מרצים. אחד בא, אחד הולך. אבל בחול אין סוללה. יש 2 סוללות. זהו. אחד מדבר, אחד נח. ואתה נהיה צרוד, ואתה מתאמץ, וגם כל הזמן רואים אותך אתם מבינים כמה אפשר. אז הוא ניגש אליי ואומר לי, תראה, אני רואה מה שאתם עושים כאן זה דבר גדול. זו שליחות. המצב של יהדות ארצות הברית הוא קריטי ולא יציב. ומה שאתם עושים כאן זה החייאה לזהות היהודית. זו שליחות שאין כדוגמתה. אבל זה אפילו לא טיפה בים. לכמה יהודים תגיעו? 100,000. לי יש הצעה שיכולה להרגיע אתכם. אם הייתם מסכימים להתפשר על דבר אחד, כולם היו דתיים. סימנתי אותו כאויב. מה זאת אומרת כולם יהיו דתיים? אז למי אני אתן הרצאות? ועד שדתי עובד, תסכימו שזה די נדיר. אבל מצד שני, אם כולם יהיו דתיים, המשיח יבוא. אם המשיח יבוא, נקנה, נמכור, זאת אומרת, נסתדר. אמרתי לו, תן. אומר, תסתכל על הנצרות. הם התחילו יותר מ1000 שנה אחרינו. עקפו אותנו מימין. תראה כמה מאמינים נוצרים יש בעולם. הם קלטו את השיטה. תן לאנשים רוחניות, ארכיטקטורה, אומנות, תרבות, מוזיקה. אל תבקש. תן. אם הייתם מוכנים לוותר על המצוות, כולם היו דתיים. שופט פדרלי בסן דייגו, קליפורניה. תוותרו על המצוות, כאילו שאנחנו בעלי בתים לוותר עליהם. אבל הוא אמר דבר נכון. חלק גדול מהאנשים שמתווכחים, זה לא כי הם מבקשים את האמת. זה כי הם פוחדים שהיא תהיה אמת. כי אנשים חכמים מבינים שאם זאת האמת, אי אפשר לחיות בסתירה אליה. מצד שני, אם נחיה על פי האמת הזאת, הרבה מאוד מההרגלים בחיינו ייפרדו מאיתנו לחיים טובים ולשלום. זאת אומרת, זה אוי לי מיצרי, אוי לי מיוצרי. אם אני אומר שזה נכון, הלכו ההנאות. אם אני נשאר עם ההנאות למרות שזה נכון, הלכו ההנאות. זה לא אמיתי. והוא מקדש את הספק, כדי שהאמת לא תחייב אותו. זה לא כי הוא לא חכם, זה כי הוא חכם. מה את אומרת? מי מחליט מה האמת? את. כשאני אומר שבני ישראל אמרו לקדוש ברוך הוא רצונני לראות את מלכנו, מי יחליט שהם ראו אותו? משה? אם משה מחליט שהם ראו אותו, אז לא צריך שהם יראו אותו, צריך שמשה יחליט בשבילם שהם ראו אותו. אז מי מחליט שהוא ראה אותו? כל אחד ואחד מ600,000 איש שאנחנו טוענים שהיו עדים למעמד הר סיני. כשאני אומר להוכיח את אמיתות התורה, זה לא לשכנע את עצמי, אהרון, הוכחת. זה שהשומע יתייחס לדברים, והדברים יבררו לו את הספק ויעמידו אותו על האמת. כל אחד ואחד. אחרת, זו לא הוכחה. החשש מהמחויבות משאיר אותנו בעמדת הספק. אפילו אנשים שבתוך תוכם כבר נוכחו באמיתות התורה. יש משהו מרתק בספק.
אתה נהנה מכל העולמות ולא מתחייב על כלום. לכן כותב הרבי מלובביץ', עליו השלום, רבי מנחם מנדל שניאורסון, זכר צדיק קדוש לברכה, בתשובה שמובאת בספר אמונה ומדע, שכשעוסקים בענייני אמונה, צריך לבוא לשולחן בידיים נקיות. כי אם אתה מגיע בידיים לא נקיות לשולחן, הסיכוי שתגיע לחקר האמת הוא נמוך מאוד. לכן כל כך חשוב לברר אם התורה מן השמיים. כי אם היא מן השמיים, יש אמת. אחרי זה צריך לשאול מה עושים איתה, אבל יש אמת. אתה הוראת לדעת, כי השם הוא האלוהים, אין עוד מלבדו. ברגע שהוראת לדעת, אתה יודע איפה האמת נמצאת. חז"ל כותבים על הפסוק בפרשת יתרו, כשבני ישראל מתאספים סביב הר סיני, כתוב והתייצבו בתחתית ההר. אומרים חז"ל בגמרא, למה בתחתית? כפה עליהם הר כגיגית. אמר להם, אם אתם מקבלים את התורה מוטב, ואם לאו, שם תהיה קבורתכם. תסכימו איתי שמי שבא לשווק לנו מכונית בצורה כזאת, זה הדבר האחרון שנרצה לקנות. אם המכונית שלך כל כך טובה, תן להתרשם. חוץ מזה, זה לא פייר בכלל. במדרש כתוב שעם האומות האחרות הקדוש ברוך הוא לא התנהג ככה, נתן להם בחירה. הלך אצל ישמעאל, אמרו לו מה כתוב, אמר לו תגנוב, אמרו לו מתאים, הלך לאדום, אמרו מה כתוב, אמרו לו תרצח, אמרו לו מתאים. זאת אומרת, היה דין ודברים. וכשבאים לעם ישראל, אומרים להם, מה אתם אומרים? מוכנים לקבל את התורה או לא? אז מה הם אומרים? נעשה ונשמע. לא, אני לא רוצה שתגידו נעשה ונשמע. הנה, מקבלים או לא? אמרנו לך שכן. אז תוספות כותבים שכפיית ההר כגיגית הייתה על תורה שבעל פה. שיש בזה הרבה מאוד עומק. כאילו תורה שבכתב סדר, אבל אל תכבידו. אבל הפשט של הדברים קשה. למה לכפות ההר כגיגית? על כך עונה מהר"ל מפראג. זה לא שהוא אמר להם או שתקבלו או שלא. כשהקדוש ברוך הוא התגלה לבני ישראל, נתבטלה בחירתם באשר לאמת. אלברט איינשטיין אמר פעם שהמדען אנוס לקבל את תוצאות מחקרו. המעבדה כופה על המדען הר כגיגית. זה יכול למוטט לו תיאוריה של 70 שנה. אבל זאת האמת. ברגע שבני ישראל נוכחו באנוכי השם אלוהיך, הם יכולים לעשות עגל אחרי 40 יום. זה לא שנתבטלה בחירתם ממלאכתו, אבל נתבטלה בחירתם באשר לשאלה מהי האמת. כשהם עבדו את העגל הם ידעו שהם חוטאים לאמת. זה עדיין לא אומר שלא נעשה חטאים, אבל נדע שכשאנחנו חוטאים, אנחנו מתכחשים לאמת. מעמד הר סיני הבהיר לבני ישראל את האמת. ובירור האמת זה סוג של כפייה, כי מרגע שנתבררה האמת לא ניתן להתחמק ממנה. זאת האמת. הם פקפקו באמת, משה, לטענתם הרי משה התמהמה על ההר, הם פקפקו באמת, אז... קודם כל, אתה צודק, משה התמהמה על ההר, אבל זה היה בגלל שיש הבדל של 7 שעות בין שעון ניו יורק לשעון במזרח התיכון. זה בדיוק הזמן, שתדע לך, אם לא היה שעון חורף, אז זה 6 שעות. זה הזמן, 6 שעות. בגלל אמריקה. כל הצרות מתחילות משם. אבל אתה צודק. בני ישראל אמרו, נעשה לנו אלוהים אשר ילכו לפנינו, כי זה משה האיש לא ידענו מה היה לו. הם לא אמרו שהעגל הוא אלוהים. הם חיפשו מנהיג. אבל הם לא כפרו באלוהים. אז למה זה חטא?
כי הם עשו עגל, והם עבדו והשתחוו לו, וזו עבודה זרה, והקדוש ברוך הוא אמר להם, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. וההוכחה שלי היא, שלא הרבה זמן אחר כך, הקדוש ברוך הוא אומר להם לעשות כמעט את אותו דבר, ובמובן מסוים חריף יותר, ולשים את זה במקום הכי קדוש לעם ישראל. הקרובים. קרובים אלו דמויות של תינוק ותינוקת, לא תגיד עגל. ואיפה שמים את זה? במקום הכי קדוש לעם ישראל. אז אני לא מבין. על חטא העגל משלמים עד היום, פקוד פקדתי, פקוד אפקוד, ובבית המקדש יש קרובים. אומר רבי יהודה הלוי בספר הכוזרי, ההבדל נעוץ בשם, עבודה זרה. למה היא זרה? כי השם לא ציווה. ברגע שהשם מצווה, זו עבודתו. ברגע שהוא לא מצווה, היא זרה. כלומר שהחטא של בני ישראל היה שהם עשו מה שהשם אמר להם לא לעשות. אבל הם ידעו מי נתן להם את התורה, והם לא התכחשו לזה. החשיבות של בירור האמת ביהדות היא מפני שאנחנו טוענים שהיא משמיים. וזה ייחודי רק לעם ישראל. רגע, מה הנוצרים לא אומרים שזה משמיים? אומרים, בטח. אומרים. כן. וגם המוסלמים אומרים שזה משמיים. זה לא בדיוק. כן, אומרים. על איזו תורה הנוצרים אומרים שהיא משמיים, אתה יודע? על התורה שלנו. לא על מתי, לא על מרקוס, לא על לוקאס ולא על יוחנן. האוונגליונים לא משמיים. הם נכתבו על שם האנשים שהם טוענים שכתבו אותם, לא מן השמיים. גם הקוראן, מוחמד אומר שהמלאך גבריאל אמר לו. אבל בזה אנחנו עוד נדון. אנחנו טוענים, היחידים שטוענים, שקיבלנו תורה ישירות מבורא העולם. אין עוד אף אחד שטוען את זה. עכשיו, עם גבריאל יש בעיה. כי בקוראן כתוב שבהתחלה מוחמד חשב שזה שד. אבל אשתו, שהבינה העניין כנראה, אמרה לו שזה לא שד, זה המלאך גבריאל, תמשיך. לכן כל כך חשוב לברר את אמיתות התורה. עכשיו תראו דבר מעניין, ועם זה נסכם את הפרק הזה. בעזרת השם, פעם הבאה שתזמינו אותי, נמשיך הלאה. לא מרתק. למה הנוצרים קוראים לאוונגליונים שלהם הברית החדשה? אם יש ברית חדשה, זה אומר שיש ישנה. והם כל כך לא יכולים להשתחרר ממנה, שהם שמים את שתיהן יחד. הנוצרים מאמינים שהתורה שלנו מן השמיים. גם המוסלמים טוענים שהקדוש ברוך הוא נתן תורה לעם ישראל. הם לא אומרים שזה מן השמיים, כי הם טוענים שאנחנו זייפנו. שמוחמד היה כתוב בתורה ואנחנו הוצאנו אותו, שבכלל עקדו את ישמעאל ואנחנו סידרנו שזה יהיה יצחק, והיהודים שקרנים ורמאים, ואסור להאמין לאף מילה שלהם. אבל הם מסכימים, וזה כותב מוחמד. איך אני יודע שהוא כותב? הוא אומר למאמינים שלו, מה אתם חושבים? שזו הפעם הראשונה שנשלח ספר מן השמיים? כבר האלוה נתן תורה לעמו על הר. רק שהמוסלמים טוענים שזה לא הספר הזה, ואנחנו לא העם הזה, אבל זה שהיה בהיסטוריה עם יהודי שקיבל תורה, המוסלמים מאמינים. זאת אומרת, המוסלמים מאמינים שהשם נתן ליהודים תורה. הנוצרים מאמינים שהשם נתן ליהודים תורה. היהודים לא מאמינים שהשם נתן ליהודים תורה. למה? כי הם חכמים. כי הם יודעים שאם הם גם יסכימו, הם בבעיה גדולה. הנוצרים קיבלו שדרוג. יש להם ברית חדשה,
פאולוס אמר, לא צריך יותר מצוות, מקבלים רוחניות בלי לשלם. המוסלמים, גם להם אין בעיה להודות באמיתות התורה של היהודים, כי גם הם קיבלו שדרוג. מי שנשאר עם הגרסה הישנה, זה אנחנו. ואם היא אמת, זה מחייב. לכן כל כך חשוב לברר מי כתב את התורה. בפרק הבא, בעזרת השם, יש לנו חורף גדול, בעזרת השם בפרק הבא אנחנו ניגש למחקר עצמו. כלומר, לבירור הספק. כי המטרה שלנו זה לא לדבר פילוסופיה. המטרה שלנו זה להגיע אל בירור האמת, כי אנחנו לא מקדשים את הספק, אלא משתמשים בו כאמצעי. יש שאלות? כן, בבקשה. מעמד הר סיני היה פעם אחת. התורה שלנו ניתנה פעם אחת. כן. והיא עברה מדור לדור. כן. זה הייחוד שלה. כן. למה צריך להיות לי היום ספק אם היה מעמד הר סיני ואם התורה ניתנה? אני חוזר... אם זה עבר מדור לדור. כן. סבא שלי וסבא של סבא כן. שלי, כל אחד העביר לשני שזה ניתן. בשבילך זה מספיק. זה הוכחה מספיק. זה בסדר. אני מקבל. לא צריך מצוין. להטיל ספק בזה. טוב מאוד, טוב מאוד, הכל בסדר. מי אמר שאתה... רגע, עוד לא סיימתי איתו, איך אני אעבור אליך? חכה. אתה אומר בשביל מצה, זה ברור. מצוין. זה ברור לך. כשאני אומר לך, אני יכול להוכיח לך שבשדות חלץ, 6 קילומטר מתחת לאדמה, יש מרבצי מקקים שאפשר להפיק מהם 1,000,000 חביות נפט ביום. אז אם אתה אדם מנומס ואין לך לאן ללכת, אתה אומר לי, אוקיי, תוכיח. אבל אם יש לך משהו יותר חשוב לעשות, כמו לראות כדורגל, אז אתה אומר לי, בהזדמנות לדבר על המקקים שלך. נכון? כשאני בא ואומר לך, מה שמך? מוטי. מוטי, אתה חייב לי 1,000,000 שקל. אני רוצה אותם היום, אתה אומר לי, תוכיח. יפה. למה על המקקים לא אמרת לי, תוכיח? כי אם יש מקקים או אין מקקים, זה לא מעניין אותך. זה לא קשור אליך. אנחנו נעים בחיים האלה לפי השאלה כמה זה עולה לי וכמה אני מרוויח מזה. יש אנשים שאין להם קושי עם קבלת עול תורה ומצוות. אין להם קושי עם זה. למה? בגלל המבנה הנפשי שלהם, הרגשי שלהם, החינוך שהם קיבלו, הרבה דברים. יש אנשים שיש להם זה קושי מאוד גדול. ולאו דווקא בגלל השאלה אם זה אמת או לא. יש אנשים, ולעניות דעתי זה אחד המחסומים היותר גדולים שצריך להסיר לפני שניגשים בכלל לבירור האמת. יש אנשים שגדלו בתרבות וחונכו על ערכים מסוימים, שבשבילם הערכים האלה הם קדושים. והתורה מאוד מעניינת אותם. והם אפילו לומדים אותה, אבל הם לא מקיימים. למה? כי הם לא מסוגלים להזדהות עם תורה שמתנגשת עם הערכים שהם גדלו עליהם. לא יכול. רגשית, לא יכול. אני כל החיים נלחם על שוויון ועל אפליה מתקנת ועל כל הדברים החשובים לי כל כך, ופתאום באים וזה אומרים, נשים בעזרת נשים, גברים פה, מצטרפת למניין, עולה לתורה. אני לא יכול. לא יכול להזדהות עם זה. אז אם תוכיח לו שהתורה אמת, הוא יהיה בעיה מאוד גדולה. לכן בשבילו מה שאתה אמרת לא מספיק. הוא מציב רף גבוה יותר, בתקווה שלא נצליח לעבור אותו. ואז הוא גם יוכל ללמוד תורה כשטוב, וגם יוכל לעשות הפוך כשטוב. זה נקרא גם וגם. הוא מקדש את הספק, להישאר עם הספק, כן. זה מונע ממנו להתמודד. זה מאפשר לו להמשיך ליהנות מכל העולמות. כן, בבקשה. התורה ניתנה למשה בסיני, אבל למעשה משה כתב למשל בספר דברים. כלומר לבני ישראל שם וכתוב, והוא בפרופו שכאילו כתב אותה שם. מה שמך? נתן. נתן, אתה אומר מדויק. משה, כתוב בתורה שהקדוש ברוך הוא נתן לו בהר סיני, הוא היה שם 40 יום ו40 לילה,
ירד משם עם 10 הדיברות. רק בשנה ה-40 לנדודיהם במדבר, משה כותב בתורה שהשם מצווה אותו לכתוב אותו, את התורה, לכתוב אותה. אז אתה אומר, אוקיי, אז היה מעמד הר סיני, בסדר, והקדוש ברוך הוא נתן את 10 הדיברות. אבל האינפלציה הזאת, אפילו בימי ארידור לא הייתה. זאת אומרת, איך אני יכול לדעת שזה נכון? אני אגיד לך יותר... מה שכתוב, שלא ירדו גבילי אש מלמעלה. בפירוש כתוב הרי שלא. כן, כן, ודאי, ודאי. אני רוצה לחדש משהו. משה רבנו לא נתן לבני ישראל את כל התורה כשהוא ירד מהר סיני. כשהוא ירד מהר סיני הוא נתן להם את 10 הדיברות, את חומש בראשית ואת חומש שמות עד פרשת משפטים. זה הכל. לאורך השנים במדבר, ויקרא אל משה וידבר השם אליו מאוהל מועד לאמור. אז אתה אומר, אז כל הקייס שלך הולך לאיבוד, אז זה לא שקיבלנו הכל מול כולם, זה שוב פעם, אתה לא יודע מה היה שם. ביד שליח. ביד שליח, זה נכון. אבל יש הבדל גדול. מעמד הר סיני, למה הוא נוצר? הרי בני ישראל האמינו במשה רבנו שהוא איש גדול. ויאמינו בהשם ומשה עבדו כתוב לפני מעמד הר סיני, בקריאת ים סוף. שואל רבי יהודה הלוי בספר הכוזרי, בשביל מה צריך את מעמד הר סיני? וגם הרמב"ם שואל את השאלה הזאת. בשביל מה צריך? אומר רבי יהודה הלוי, משה רבנו האמינו שהוא איש אלוהי. זאת אומרת, בני ישראל ידעו שמשה הוא מגה חרטום. הוא כיסח את כולם. עשה להם בית ספר. אפילו הם אמרו אצבע אלוהים היא. לא יכולים לעשות קינים. הקבוצה שלנו זכתה בגביע. משה ניצח את כולם. הוא איש גדול. אבל שאלוהים מדבר איתו, זה חידוש. שאלוהים מדבר עם בן אדם, אנחנו מעניינים אותו. זה נראה לך שהקדוש ברוך הוא מדבר איתו להגיד לנו דברים? אין הוכחה. אין ספק, הוא איש גדול. אבל אין הוכחה שזה נכון. אומר רבי יהודה הלוי, לכן נעשה מעמד הר סיני. אם אנחנו רוצים להוכיח למישהו שאלוהים מדבר עם בני אדם, מה צריך לעשות? יש רק דבר אחד, שידבר איתו. מעמד הר סיני היה מעמד נבואה פרטי לכל אחד ואחד מעם ישראל, כדי שא' יהיה ברור להם שהשם מדבר. וזה לא דבר ברור. כשמוחמד בא אל בני חצי האי ערב ואמר להם שהוא נביא, הם שאלו אותו מה זה. ממתי אלוהים מדבר? הרי העבודה זרה שלהם אף פעם לא דיברה. קברו לילדות באדמה חיות, שירד גשם, אבל אף פעם לא דיברה. ממתי הקדוש ברוך הוא מדבר? אמר להם, מה אתם יודעים? תשאלו את היהודים. דיבר איתם המון. זאת אומרת, החידוש הזה שהאלוה מדבר עם בני אדם, הוא חידוש יהודי. מעמד הר סיני נוצר, לא בשביל לתת את התורה, בשביל א' להוכיח לבני ישראל שהקדוש ברוך הוא מדבר. ב' שמשה רבנו נבחר על ידי הקדוש ברוך הוא לתת להם את התורה לאורך השנים. ואת שני הדברים האלה הם ביררו במעמד הר סיני והם נתבררו להם. ברור. לכן זה שבהמשך כתוב שמשה כותב וממשיך, ודאי, ככה באמת היה. אבל השאלה אם היה מעמד הר סיני. כי אם היה מעמד הר סיני, ואם מרגע חתימת התורה היא לא השתנתה ועברה עד היום, אז היא אמת. לכן צריך לברר את זה. שאלות נוספות? תודה רבה. שיהיה לכם ערב טוב. תודה רבה רבה לכם שהגעתם לכאן להקשיב לי וסבלתם אותי עד עכשיו. דבר שני, יש לנו בעזרת השם סדנה של ערכים בחנוכה במלון קיינר. מאוד, מה? תתקני. בעזרת השם במלון קיינר על שפת הכנרת בחנוכה, חג נפלא,
גם לגוף, גם לנפש, עם מיטב המרצים של ערכים, בתנאים של פנסיון מלא. מי שרוצה לקבל פרטים יכול לפנות לגברת רבקה, שהיא גם טורחת ועמלה יום-יום, כדי שהחוגים הללו ימשיכו להתקיים, וזה לא פשוט בכלל, וזה כרוך בהרבה מאוד מאמץ, שהקדוש ברוך הוא ישלם לה בכפל כפליים בזה ובבא. תודה רבה לכולכם.